אני עומד כאן לפניכם בפעם האחרונה כמפקד הצבא. מיום שהתגייסתי, לא הפסקתי ללמוד, להתפתח ולהשתנות, ואני חייב לצהל רבות. אבל חממת הגידול ובית הספר הראשי היו עבורי הצנחנים. רמטכ"ל הוא מפקד, מוביל. רמטכ"ל הוא מנהיג, לדוגמה. איש של ערכים. מנהיג מוביל, שמחזק דעת קהל. בן אדם שהולכים אחריו. יוזם, מחדש. איש של אנשים. דמות מופת, השראה, דמות לחיקוי. אני פוגש אותו ב-87, שהוא מ"פ, אותו אביו שפגשתי בתורנות, עם המחברת, שהכל כתוב, פרטי פרטים עד הדברים הקטנים ביותר. כמפקד, אביו היה מאוד מקצוען, אבל מה שהרשים אותי הכי הרבה זה היה הערכים שלו. למדתי ממפקדי אביב כוכבי בחטיבת הצנחנים, גם על מנהיגות, גם על לחימה וגם על ראות. מפקד שמחויב, יוזם, חכם, מחדש, עם רעיונות, עם דפי מפקד שחלקם היה צריך פסיכומטרי 800 כדי להבין אותם. בתוך התפקיד גם הבאת את הבן אדם שהיית, וגם זה לימד אותנו הרבה. כוכבי הכניס לחטיבה כמה רעיונות פורצי דרך. כמו בחומת מגן, לא פלא ששאול מופז אמר כל דבר שעושים, שיהיה כמו בצנחנים. באחד החיפושים של חומרים בתיקיות, אני מוצא תיקייה של 50 דפי מפקד שכתבת שהיית מח"ט. מאז ועד היום, הרבה שנים, הדפים האלה מלווים אותי, ומכווינים אותי בדרך, ובעיקר מסמנים לי את הציפייה והדרישה מאיתנו. נכון שהוא הקים את קורס הקומנדו הראשון, אבל שלא יהיה לך ספק מי החטיבה האדומה יותר, כן? הכל מתחיל ונגמר בצנחנים וב... בדרכו כמח"ט הוא הטמיע את סדרי בראשית. הוא שינה גם את הטאג וגם את ההמנון. כבר 20 שנה היום אנחנו שרים את זה. כל הזמן צנחן, כל הזמן מוכן. כל הזמן אדם, ואז הוא לעולם. כל הזמן צנחן, כל הזמן מוכן. כולם בשביל אחד ואחד, בשביל טוב, ההיכרות שלי עם אביב התחילה בזה שהתייצב לידי מישהו שהוא בגיל צעיר, אבל מדבר כמו מישהו שהוא לפחות 10-15 שנה מעל גילו, אם לא יותר. מאוד ענייני, מאוד קשוב, מאוד בגובה העיניים ומדבר חכם. היה קליק מהדקה הראשונה, ממש התאהבתי בו בדקה הראשונה. הוא השקיע המון בחיילים, הוא השקיע במפקדים, הוא השקיע בפרטים הקטנים. צבא מתקדם, צבא טקטי. צבא רב זרועי, רב ממדי. צבא חזק, מקצועי, אכפתי, שדואג לחייל בקצה. מלוכד, מקצועי. יוזם, מחדש דברים, משנה דברים. צבא מקצועי, שדואג לחיילים שלו. צבא שיודע לאן הוא הולך. צבא ששם את הלוחמים בפנים, בחזית. משאיר אחריך צבא עם רוח איתנה, אשר מחויב לעם ישראל, ובעיקר, צבא מנצח. המתקלות של אביב הייתה, אני חושב, יוצאת דופן. גם בזה שהוא לקח את הצבא ועשה ממש שינוי מאוד גדול לצבא הרבה יותר מודרני ומתקדם. אביב, היית מודל לחיקוי. גרמת לאנשים להיות הרבה יותר טובים, גם מבחינת בן אדם וגם מבחינת המקצוע. אני חושב שהדרישה מאיתנו להיות מוכנים למשימה הבאה כלוחמים, ומצד שני, להיות בני אדם, זה מהות הצנחנות. וזה מה שמאפיין אותך בצורה הטובה ביותר. מאחל לך שתצליח לעשות את כל מה שלא הספקת עד עכשיו בחיים האזרחיים. תהפוך לסבא במשרה מלאה, תחליף טיטולים, תוציא מהגנים, תהנה מהאזרחות. אנחנו מאחלים לך כל טוב, הצלחה, יישר כוח. הרמטכ"ל, היה לנו עונג לשרת תחתיך. בהצלחה בתפקיד הבא. בשיבוץ כבר. נו, תרצני.
תודה רבה על 40 שנות שירות.